יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה. היא נהדרת, יש לה א' ב' סופי והדברים שהיא פותרת. מכונה, ויש לה סרט אינסופי והיא עוזרת, אבל היא לא עוצרת. נו אז מה? אז יש לי אוטומט חמוד קטן, והוא תופס מעט מקום והוא תמיד עוצר בזמן. אוטומט עם מעברים ומצבים, הוא מזהה מלא שפות, אבל לא טוב בחישובים כמו מכונה. יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה. יש גם אוניברסלית, תראו איך שהיא רצה, בסוף היא מדפיסה לי את עצמה, ויש לה ראש שלא ינוח, אבל אין לה מהילנרות ולא למטה ניפוח. שלך מערים הקשיים באמצעות רדוקציה, שלכם כל כך פשוט אפשר להוכיח באינדוקציה. לשלנו יש ביטוי כזה יפה ורגולרי, על שלך לא יודעים כלום, זה לא בער ולא בערי. מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, יש לי מכונה, סגורה לכל מיני דברים, לאיחוד ולחיתוך ולכוכב ולשרשור ולמשלים. לא ממש, אז בוא תרגיע ותראה באוטומטים איך הכל קריע. לכולם יש מכונה שמתאימה להם בדיוק, מסובכת כמו של קלייני או כמו של לוין וקוק, או קטנטונת מקבלת את המילים בלי הבחנה, העיקר שכל אחת תוכל לבחור לה מכונה. יש לי מכונה, בתיאוריה מכונה, והיא תופיע בבחינה. יש לי מכונה.